שלום, כאן עדן פייס מחדשות גז. מרעייני החדשות הלכו לרעיין את טל בן יוסף. טל עבר לקיבוץ גזר כי אשתו ענת התחילה לעבוד בירושלים, ובעברו הוא גר בביתן הארון. טל עובד במגזין המכוניות, והוא כותב שם כתבות, והוא גם מדריך למכוניות מרות. טל אוהב שוקולד, ילדים ובעלי חיים, אבל בעיקר כלבים. תוכניתו האהובה היא הישרדות האמריקאית, וסרטו ההוא הוא ללכת שבי אחריו. הוא סרט ישן, אבל הוא עדיין אוהב אותו. החלום של טל הוא ששני בניו יהיו בריאים. תודה, מחדשות גזר. Slow.